חתן קלה, אתם פה? אני צריך לחפש אתכם 3 שעות בבניין, תגידו לי. תעמוד ישר, תעמוד ישר. אני אגיד לך למה אני איחרתי. בגלל האמא שלך אני איחרתי. בדלת, בכניסה, היא לקחה לי את הצלמוניה, אומרת לי תודה רבה בקרוב אצלך. אבל הגברת, זה לא מתנה. אם את מה אתה מדבר, מצלמה זה לא מתנה, זה מתנה יפה מאוד, אין לך מה להתבייש ולקחת הצלמוניה. שעתיים אני חיפשתי את הצלמוניה בין המתנות. כן, בחדר מתנות, שעתיים אני חיפשתי. מתנות. אתם יודעים שקיבלתם 100 סיפולוקסים? 100 סיפולוקסים! מה אתם עושים בזמן הפנוי, סודה? באמת אתם נראים כמו 2 בלונים גז קטנים, שני בלונים. תעמוד ישר, אל תגיד לי מתי לצלם, תעמוד ישר. תהיה גבר, צבי קטסטרופס, תעמוד ישר! זה זוג אני תפסתי, זה חתונה! אל תגיד לי מתי לצלם! המצלמה צריכה להתחמם! למה יגיד לי? אני לא יודע גם איך לצלם, אל תגיד לי מה לצלם! תעמוד ישר! הוא גם אומר לי מה לצלם. אני יודע מה אני צריך לדעת, לא זמחוב! אני צריך לדעת להחזיק את המצלמה בידך! ששיד שנייה תהיה פנויה לתפוס איזה סנדוויצ'ים. שעתיים אני מסתובב עם יד פנויה בחתונה שלכם, כל הסנדוויצ'ים פה תפוסים. למה? על קיבה ריקה מצלמים רק ברנטגן בקופת חולים. אני רואה, אני אצלם, מתי אני אצלם? לא יודע איך תצאו. אני יכול לצלם בצבע, אני יכול לצלם בשחור לבן. לי נראה שתצאו הכי טוב בחום. אולי בטורקיס. זה קובע, אל תגידי לא קובע, קובע. מה, אני צלמת בחתונה אחת, ניגשת עליה אמא שער הקלה, שואלת, צלם, אתה מצלם בשחור לבן? אמרת לה, בטח. היא אומרת, חבל. את האבא של החתן זה יהיה בזבוז לצלם בשחור לבן. למה אני שואל? היא אומרת, הוא יצא נהדר בצבע. למה אני שואל? היא אומרת, כי הוא טיפוס צבוע לגמרי. אני לא יודע איך לצלם. אני אנסה לעשות איזה פוזה. את. לא, אתה. אתה מנית את מזיין. את, תשבי. את יושבת. ואיזמי. אז אתה תמות. אתה עומד, אוי, איזה סוג אני משתגע, איזה גובה. דבר, ואיזמי. איך אתם מדברים עם אומגה? אתם מדברים, ואיזמי. זה בן דבר הזה. טוב, נראה משהו. לא, תסתכלי עליו. לא, גם עם העין השנייה תסתכלי עליו. ווסקי קצדו. תסתכלי עליו. ווסקי קצדו. יש לך עיניים 6-6. 6 פה ו-6 פה. יפות, אבל מפוזרות. מה אתה צוחק, חתן? אתה לא נראה יותר טוב, מה אתה צוחק? אני הייתי מתחבא עם הפנים האלה במקומך. איזה מי. אל תגידי מה לעשות, אני אוהב כאלה, תמוד ישר. בחתונה אחת, אני לא אשכח את זה. שואלת אותי האמא שלך, למה אני חתכתי לה את הצילומים כל כך צר? לי אומרת מה לעשות. אמרת, גברת, אני ספציאליסט, אני מושפע מחוויות. אמרת, איזה חוויה אתה הושפעת שחתכת לו כל כך צר? אמרת, לפני שאני באתי בחתונה, אני הייתי בברית. אז אתם תזהרו, עכשיו אני באתי מלוויה. תזהרו! זמנים, די במזמנים. לא יודע. את יכולה לחייך קצת. לא, אל תחייכי, איזה מי! איזה מי! השיני זהב זה רפלקטור במצלמה. אתה תעמוד ישר, אתה תעמוד ישר, אני אומר לך את הפעם האחרונה. אני אלך הביתה, תעמוד ישר. אני צילמתי, אהיה ככה בגן חיות, גם אתה תעמוד ככה. תעמוד ישר. חוצפן. מי זה, תגיד, מי זה עם הקרחת שמסתובב כל הזמן למטה? הוא אוכל לחמניות כמו לחמניה בן אברהם, איזה קצב. חתיכה הוא לא רצה לתת לי. לחמניות, חרדל מטריבה זה כבר לא עולה חביבי. איזה לחמניות הם עושים. לא יודע איך תצאו, לי נראה שתצאו הכי טוב בנגטיב. תוריד את הכתף. את הכתף תוריד, נו. אז זה טבעי אצלך. מה את צוחקת, מיידל? את הריסים מדביקים פה, לא פה. פה, פה. פה זה העין!
בנזין, אוי בנזין. אני אלך, אני לא יכול לצלם כזה דבר. רק אני אראה, רק רגע. אתם, הם מזכירים את החתונה של שטוקמן שכהן יחיה. שטוקמן גם כן, בסמישי גדל. שבוע אחרי החתונה הוא בא אומר, ביתי מתחרטת. היא מצאה חתן חדש. אמרו לו, מה עם הצלמונים? אמרו לו, חשוב, תעשה מונטר. תחליף את הראש של החתן החדש עם החתן הישן. אמרו לו, שטוקמן, יש גם צילומים משפחתיים. אמרו לו, חשוב, החתן החדש הוא יתום, הוא ישמח אם תתן לו איזה משפחה. למה נזכרתי? גם לכלה יהיה יספם. יותר קטן משישלה. הם באו לראות את הצילמונים, היא שאלת אותי אם אני יכול להוציא לה את זה בריטוש. אמרת לה שאני לא יודע, אבל היא אמרו שהכי טוב זה עם שעבה. אצלך זה עם ברזלית, אני רואה לבד. לא צריך להגיד את ברזלית. מי זה מסוג מבית ברזלית? אל תגיז אותי תמוד ישר! אני אעשה טעות בצילומים! פעם אחת אני עשיתי טעות, זה עלה לי בקריירה שלי. כמעט! אני צלמתי, באתי עזבני מחתונה כזאת רעב. עשיתי את הפיתוח, נכנס אור, יצאו כל הצילומים לבן. שלג, תום בלנז'ה. כשבאו לראות את הצילומים, יצאתי מזה איכשהו. לקחתי הצידה את האבא של החתן, אמרתי לו, אתה זוכר בחתונה, אתה שאלת אותי איך החתונה, ואני אמרתי לך שחתונה כזאת לא רואים כל יום? וכן, מה תסתכל, לא רואים, אפילו בתמונות לא רואים שום דבר. רק ככה, אל תרגיז אותי, תעמדו ישר. אני אלך הביתה, אתם לא חתן קלה, אתם אקסידנט. אתה נהג ממעבר חצייה, שן כן, שן לא, אני לא יכול. אתה מרגיז אותי, אתה גם מעליב אותי. אתה אומר שאני מבלבל את המוח ולא מצלם? אתה יודע איזה זריז אני? אתה יודע איזה הצעות אני קיבלתי? ואיזה הצעות אני דחיתי שלא קיבלתי? מהטלוויזיה באו אליי, כן, עם האנטנס התחננו, שאני אבוא לעבוד אצלהם, אמרתי לו, אני ספציאליסט חתן קלה, אני מצלם אם יש חתן וקלה. אמרו, יש, אמרתי, מי? אמרו, החתן זה כל ישראל, הקלה זה הטלוויזיה. אמרתי, חתונה כזו אני לא מצלם. אמרו, למה? אמרתי, כי מנישואי קרובים הילד תמיד יוצא דביל. לא יוצא!